מה זה צדקה? למה אנחנו מצווים לתת צדקה? ויותר חשוב גם, למי לתת את הצדקה? וגם איך לתת את הצדקה? אז שלמה המלך אומר, צדקה תציל ממוות. אני הסברתי מקודם, לכל אדם נקבעו מנת ייסורים. קשיים שהוא יעבור במהלך השנה. כל אחד ואחד, אחד נקבע לו שיהיה לו שפעת פעמיים השנה, חס ושלום. אחד נקבע לו שיהיה לו חוסר בכסף שלושה חודשים השנה, יהיה לו חוסר בכסף בארנק. יהיה לו קשה. הוא ירצה לקנות משהו, הוא יגיד לאשתו, תבקש ממנו בעלי העיקר, אנחנו צריכים לקנות ארון, אין כסף. צריכים לקנות בגדים, אין כסף. שלושה חודשים נקבע עליו שהוא יהיה בלי כסף. אחד נקבע עליו שיהיה לו כאבי גב. אתם מכירים, פעם בשנה, פעמיים בשנה, יש כאלה נתפס להם הגב. אחד נתבע לו, כמה צעקות הוא ישמע בבית. יש לכם ילדים, בעזרת השם יהיה לכם. יש גילאים, 10, 11, 12, שהם נלחמים אחד עם השני שם. אתה יושב בבית ושומע צעקות. בראש השנה נקבע כמה צעקות ישמע השנה. בראש השנה נקבע כמה אשתך תקום בבוקר עצבנית, או כמה תקום מחייכת. אותו דבר לגבי הבעל. בראש השנה נקבע כמה פעמים בעלך יבוא הביתה, שמח וטוב לב, וכמה פעמים הוא יבוא הביתה, עצבני, אפשר לדבר איתו. וכן על זה הדרך. אני לא צריך למנות לכם את כל האיסורים שיש לאדם, אם אתם רוצים אני יכול להמשיך. כמה פעמים נשמע בחדשות דברים לא טובים. כמה פעמים אנחנו נפחד שזה ערבי פתאום יוציא לנו איזה משהו מתוך התיק. ולצערנו הם מצויים. היום הבנתי שביפו התחילו. כמה פעמים זה נגזר בראש השנה. לכל אדם ואדם. יש בן אדם, גר עכשיו בארצות הברית. לא שומע חדשות, לא שומע שום דבר, אין לו שום קשר, אין לו שום דאגה. אף אחד לא הולך שם ומסתכל אחורה לראות אולי יקפוץ עליו מישהו. למה הוא לא נגזר עליו את מנת האיסורים? ולנו כן. אנחנו פה יושבי ארץ ישראל, חיים בתוך חבית החומר נפץ הזאת. למה לנו מגיע את האיסורים? זה נקבע בראש השנה. אומר שלמה המלך עליו השלום, צדקה תציל ממוות. מה זה צדקה תציל ממוות? החשבון הוא מאוד מאוד פשוט. צדקה, בלשון הגמרא, כסף, קוראים לו דמים. דמים. למה משתמשו חז"ל בלשון הזאת דמים? כי דמים זה לשון דמו של אדם. עד כסף של האדם זה כמו חלק ממנו, קשה לך להוציא כסף. טבע האדם. זה פשוט מאוד גם, כי אתה מרוויח כסף. קשה לך להרוויח כסף. אתה עובד, אתה צריך לעשות הרבה פעולות כדי להרוויח כסף. להוציא את הכסף קשה מאוד. אומרת לך שלמה המלך עליו השלום, אם אתה רוצה למנוע מעצמך את האיסורים של המוות, שזה בעצם רמת האיסורים הגבוהה ביותר. איזה עונש הכי גדול אפשר לתת לאדם? מוות. אומר לך שלמה המלך, אם אתה לוקח צדקה ונותן צדקה, עוד מעט אני גם אפרט קצת שזה לאו דווקא צדקה בכסף. יש מושג שנקרא צדקה גם במעשים. למשל, אם אדם עכשיו יכול, יש פה בן אדם שהגיע לבית המדרש. אתה רואה ככה בן אדם שהוא לא נראה חלק מהאווירה של בית המדרש. חדש. מסתכל. אתה יכול לגשת אליו ושאול אותו, שלום ידידי, במה אני יכול לעזור לך? אולי תרצה שאני אלמד איתך קצת? אולי יש לך איזה משהו מעניין, יש לך שאלה מעניינת? אולי יש לך איזה קושי שבגללו הגעת? אולי אתה צריך איזושהי התרת נדרים? זו צדקה. כי אתה לא חייב לעשות את זה, אני לא מכיר אותו, אני יכול להוריד את הראש חזרה לגמרא, ואני לא מכיר אותו. אבל מאידך גיסה, כמו שאתה רואה בן אדם שאוסף כסף, ואתה יכול פתאום, פתאום אתה מחפש ככה מישהו מעבר השני של הכביש. אתה יכול להעלים את העיניים. אומר הקדוש ברוך הוא כזה דבר. יש לך אפשרות לקחת את הקשיים שאתה אמור לעבור השנה, להמיר אותם בקושי של נתינת המעות. זה כפרות, מה זה כפרות? כפרות עושים עם 20 שקלים, 30 שקלים, זה לא באמת כפרה אמיתית. אם אדם היה רוצה כפרה אמיתית, כמה שווה בן אדם? הרבה כסף. כמה שווה חיים של בן אדם? תלוי. יש אחד שהוא קמצן, יגיד לך עד 100,000 שקל, יותר מזה אני מעדיף שלא להישאר פה. קשה לו לתת 100,000. יש אחד יגיד, אני אתן לך את כל כך שיש לי, מה שווה כל הכסף אם אין לו חיים? יש כמה סוגים של בני אדם, הגמרא אומרת את זה. ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. אומרת הגמרא, מה זה בכל לבבך? בשני לבבך, בכל נפשך
אפילו אומרים לך, תעבוד עבודה זרה, יערג ואל יעבור. לא, אל תעבוד עבודה זרה. אז אומרת הגמרא, אז למה צריך בכל מעודיך? בכל הכסף שלך. אומרת הגמרא, יש אדם שחביב עליו ממונו יותר מגופו. אומר לך, תן לי 100,000 דולר, אני הורג אותך. תהרוג, עזוב, רק אל תיקח ממני 100,000 דולר. הגוף שלו פחות חשוב מאשר הכסף שלו. כשאדם בא ונותן צדקה, והיה מעשה הצדקה, שלום, שהוא מביא שלום לעולם, אדם בעצם ממיר את האיסורים שמגיעים לו בכוח הממון שהוא נותן. הוא בעצם בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, מגיע לו קושי מסוים, מגיע לו קושי, איזה קושי, לא משנה. זה יכול להיות, אמרתי, צדקת הצילים ממוות זה אפילו הקושי הגדול ביותר. הגדול ביותר הכוונה, העונש הכי גדול שיכול להגיע לבן אדם. אותו אתה יכול להמיר בכסף, בכסף. קל וחומר, ודאי וודאי שאתה יכול להמיר גם דברים הרבה יותר קלים, כמו כאבי גב. כאבי גב, בן אדם נתפס לו הגב, לא נעים, לא נעים. מרותק למיטה, עד שבאים, עושים לו איזה זריקה, מסאז', בלגן, עד שברוך השם, משתחרר לו הגב. כמה ימים היה כואב לו? 3 ימים היה מרותק למיטה. אז זה כאב, אני לא יודע להגיד לכם סכומים, אבל בוא נקרא לו 70 קילו של כאב, כן? אם ננסה לתת לו איזה ככה משהו בדמיון שלנו. אז מגיע לו 70 קילו של כאב, הוא יכול לקחת עכשיו סכום של כסף, לבוא לקדוש ברוך הוא להגיד לו, ריבונו של עולם, מגיע לי כך וכך, בוא תיקח את הדבר הזה, תיקח את הדבר הזה, תוותר לי, תמחוק לי את ה-70, זה תמורת זה. כואב. בן אדם עכשיו שבא נותן 500 שקל. היה פה ילד בראש השנה, אתמול דפק בדלת, תרם 20 שקלים. בוא נע, זה חבילת כסף בשבילו. זה כמו שאדם רגיל נותן 2,000-3,000 שקל. גם הבת שלי הקטנה, כל האחיות שלה תרמו בראש השנה, היא גם הצטרפה לחבילה, אמרה 20 שקל. רק אחרי זה היא נזכרה שזה בעצם כל הכסף שיש לה. יש לה קופה כזו שהיא שמה, חסכה 21 שקלים, את כל ה-20 שקלים נתנה. זה כמו בן אדם יש לו בית, מכר את כל הבית שלו, נתן אותו לצדקה. זה כל מה שיש לה, 21 שקלים. בשבילה, וואו, זה מעשה גדול. בשבילה זה קושי עצום. היא באה לקדוש ברוך הוא, אומרת לו, קח ריבונו של עולם, קח את המנחה הזו שאתה בא ושאני נותנת לך, בצמורה לזה תן לי חיים טובים. יש עוד נקודה בצדקה. נקודה שמראה אמונה. יש הרבה אנשים שבלשון החזוניש קורא להם, עליו השלום החזוניש, מצפצפים אמונה. מצפצף אמונה. מה זה מצפצף אמונה? מדבר. מדבר. כן, השתבח שמו, השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו, יכול יכול. אין בעולם, רק הוא ורק הוא ו... תן 5 שקלים לצדקה. לא, לא, אשתי לקחה לי את כל הכסף, ואתמול בדיוק המשכורת לא הגיעה בזמן. אמרת, אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? אמרת, השתבח שמו, שיבחת והיללת, אין עוד מלבדו? הקדוש ברוך הוא אומר, אתה אוהב אותי? תן לי רגע הלוואה. צדקה זו הלוואה, דרך אגב. צדקה זו הלוואה. איך אני יודע שצדקה זו הלוואה? שהקדוש ברוך הוא מחזיר. הגמרא אומרת, מסכת בבא בתרא, אין אדם מעני מן הצדקה. יותר מזה, ואין נזק בעל ידה. תרשמו לכם את זה, באותיות קידוש לבנה. מה זה אותיות קידוש לבנה? אותיות של קידוש לבנה בדרך כלל כותבים באותיות גדולות, כי יש חושך. תכתבו לכם באותיות גדולות. אין אדם מעני מן הצדקה. מה הפירוש? לפעמים בא לך עכשיו בבוקר בתפילת שחרית, צדקה, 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 5 שקלים, נתת לו. אתה בא למכולת, בא לך עכשיו לקנות לחמניה, אוי, בדיוק 5 שקלים, חסרים לך. מה? הפסדת 5 שקלים. אומרת הגמרא, וכך מרן פסק בשולחן ערוך, וכן פסק גם הרמב״ם, אין אדם מעני מן הצדקה. אין נזק בעל ידה, הכסף הזה יחזור לך. זאת אומרת, נתת בעצם הלוואה לקדוש ברוך הוא. חונן דל מלווה השם. ככה אומר שלמה המלך. מה זה חונן דל מלווה השם? מי שנותן צדקה לדל, חונן לדל, עוזר לעני, הוא נקרא מלווה את הקדוש ברוך הוא. אתם שומעים מה אני אומר לכם, אחים יקרים? חונן דל מלווה השם. אדם שיש לו אמונה אמיתית בקדוש ברוך הוא, יודע שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, נותן צדקה.
עוד מעט נראה כמה צריך לתת. גם צריך להיזהר לו להגזים. צריך לדעת לאן לתת, וזו אולי נקודה יותר חשובה, לתת למקומות הנכונים. אני כרגע מסביר שבח מעלת הצדקה, לא רק כמה זה חשוב. יותר מזה, אתה מראה לקדוש ברוך הוא שהמילים שאתה אומר, יש לך אותם גם בלב. מה שנקרא אחד בפה ואחד בלב. אם אני אומר לבן אדם, ויש לי אנשים כאלה, אני יודע ואני מכיר, אני לא כועס עליהם, שבאים, כבוד הרב, דברים מחזקים, דברים אמיתיים, אתה הרב שלי, וכשאני אומר לו משהו שלא מוצא חן בעיניו, טיק, נעלם. אני האהוב שלו, ואני הרב שלו, עד הרגע שאמרתי לו איזשהו משהו, לא מוצא חן בעיניו. כמו אחד שאמר לי, הרב, אתה תגיד לי לקפוץ מהגג, אני קופץ מהגג. אמרתי לו, אל תקפוץ. תהיה בריא, רק תהיה ילד טוב. פעם אחת בא, שאל אותי על איזה משהו שמישהו חייב לו כסף, בא איתו לדין תורה, אמרתי לו, אני מצטער, אבל אתה חייב. פסקתי לרעתו. מאז, אתה לא הרב שלי, ואתה לא שום דבר. נגמר. נגמר. או אחד בא פעם עם אשתו, הוא חשב שהוא תמיד, טוב, תמיד יש מריבה בבית, כל אחד חושב שהוא צודק. אני אלך לרב, הוא יראה לך מה זה. הרב יראה לך שאני צודק. אבל הם באו שניהם לרב, שמעתי את שני הצדדים, אמרתי לו, מחילה מכבודך, אתה טועה. זה לא בסדר מה שעשית. אני טועה? אתה חשבת שאתה הרב שלי, אה? בחלומות הלילה אתה תהיה הרב שלי. אני טועה? זאת אומרת, יש הרבה כאלה. ולמה אני אומר לכם את זה? שלא תתאכזבו. יש גם חברים. הוא חבר שלך עד לרגע שהוא כבר לא צריך אותך יותר. ברגע שהוא לא צריך אותך, או שאתה צריך ממנו משהו מאוד מיוחד, פתאום הוא לא עונה לך לטלפונים. צערנו הרב, זה נקרא אהבה שתלויה בדבר. על אותו משקל, רבותיי היקרים, בדיוק באותה מידה, אנחנו עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו יכולים לבוא להתפלל. יש אנשים, 4 בבוקר הוא פותח את בית הכנסת. מכין כוסות תה לכולם. במנחה הוא מגיע ראשון, כשיעורי תורה הוא מגיע. עשה 10 אגורות, אומרים לו, תן צדקה, 10 אגורות, עד כאן. עד כאן, אל תיכנס לי לכיס. עד כאן. האם האהבה שלו היא אהבה אמיתית? ודאי שלא. ככה אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני בראתי בן אדם אני, וזה מוסר השכל גדול, בראתי בן אדם אני כדי שאתה תוכל לקיים מצוות צדקה. הרי הקדוש ברוך הוא יוכל לתת אוכל לכולם. לא רק זה, אתם יודעים כמה אוכל יש בעולם? עשו פעם חשבון שהאוכל שיש בכדור הארץ מספיק פעמיים להאכיל את כל כדור הארץ. העשירים הגדולים, הוא רוצה לאכול כמה אוכל, צלחת אחת, מכינים לו 4 ו-5 סוגי מנות, שאולי שמי כבודו לא ירצה דג סלומון, ירצה דג כזה, ויצא דג כזה, והוא לא ירצה דג מורשן, הוא ירצה דג רפוי. כמה אוכל נזרק? תלכו לאולמות, תלכו לבתי מלון, טונות של אוכל נזרקים. מה, הקדוש ברוך הוא היה בעיה בשבילו לסדר שהאוכל הזה היה מגיע לאותם עניים? אז למה יש אנשים שהם עניים? הקדוש ברוך הוא עשה אנשים עניים כדי שאנחנו נוכל לקיים בהם מצווה. איזו מצווה? מצוות צדקה. שאנחנו נוכל ללכת ולעזור לאותו בן אדם מסכן, שנתייחס אליו למסכנות שלו ונגיד ריבונו של עולם. נכון שאני עבדתי בשביל לקבל את הכסף הזה, אבל הנה, אני מראה לך את אהבתי הכנה, ואני נותן לעני בגלל שאתה ציווית לתת לעני. ודרך אגב, צדקה לא נותנים מרחמנות. צדקה נותנים בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. זה קשה מאוד. אני לפעמים בתפילת שחרית מגיע מישהו דופק על השולחן, מספר על אלמנה עם 4 ילדים, 5 ילדים, שנשארה חסרת כל. מה, והלב לא יכול לעמוד. אז יש פעמים שאתה מכניס את הכסף הקטן, את היד לכסף הקטן, יש פעמים שאתה מוציא את הארנק. אתה מחפש סכום יותר גדול לתת, כן? אני לא נותן בגלל שאני מרחם עליו. אני מרחם. אבל אני נותן בגלל שאבא שלי ציווה עליי. אני בן של מלך, בן עבד של הקדוש ברוך הוא. אני עושה מה שהוא ציווה עליי. והנקודה של נתינת הצדקה היא נקודה שבעצם מראה במעשים שלך שאתה באמת אוהב. ישנם הרבה סוגי אהבה. הרבה סוגי אהבה, והאהבה פעמים מגיעה עד גבול מסוים.
אם עכשיו אדם אומר לאשתו, אשתי היקרה, אנחנו חיים שנתיים, והשנתיים האלה זכיתי להכיר אותך, ואני מאוד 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 אוהב אותך. אומרת לו אשתו, אם אתה מאוד מאוד אוהב אותי, אני רוצה שאתה תעבוד 13-14 שעות ביממה, כדי שתביא לי מספיק כסף, שאני כל יום יוכל לעשות קניות כאוות נפשי. מה יענה לבעלה? גברת, תירגעי. אני לא אוהב אותך עד כדי כך. אני אוהב אותך, אבל לא בשביל לעבוד בשביל 13 שעות ביממה. מה חשבת? זה אהבה ללא גבולות? יש גבול. זאת אומרת, לכל אחד, אז יש אחד יגיד לו, אני אוהב את אשתי, אני מוכן לעבוד 13 שעות. אבל אם הוא יגיד, תגיד לו, טוב, בעלי, אתה תעבוד 13 שעות, אבל אחרי זה אתה תבוא, תקלח את הילדים, תעשה ספונג'ה בבית, תעשה חיתולים, יש גבול, בסוף הוא יגיד לה, אשתי, תירגעי, עד כאן. אהבה היא לא, היא גבולית, כמה אני אוהב אותה, בסדר, חילק, מה קרה? עשית מזה כבר שוק, עשית מזה ביזנס, את עוד ועוד ועוד דברים. בעצם כשאדם נותן, הוא מראה שהמילים שלו הם מילים נכונות. אני לא מדבר שאדם ייתן מעבר ליכולת שלו, אבל ודאי וודאי את מה שאתה יכול לתת, תיתן. ולצערנו הרב ישנם אנשים שפשוט מחוסר ידיעה לא נותנים. אני שומע על בן אדם, אני אתן לכם דוגמה. אולי אני אספר לכם קודם כל סיפור על אחד מגדולי הדור, אני לא יודע אם כדאי להגיד את השם שלו, אבל אחד מצדיקי הדור. הוא היה גר פה בבני ברק. ולא עליכם, הבת שלו חלתה במחלה. זה היה לפני 30-40 שנה. והרופאים אמרו לו שהמחלה היא מחלה חשוכת מרפא, ולצערנו הרב, הסיכוי, הם לא אומרים חשוכת מרפא, הם אומרים שבאחוזים, סטטיסטית, 10% חיים, משהו כזה. והוא יהודי מאוד מאמין. ומאוד חשוב, אמרתי לכם כמה וכמה פעמים, רבותי היקרים, שאני מאוד מאוד מתחבר לזה. אם אנחנו לא מאמינים במה שהתורה הקדושה אומרת, חבל לנו על הזמן. מה שכתוב זו אמת נצחית. אתם יודעים מה זה נצחית? אם שלמה המלך אומר צדקה תציל ממוות, זו אמת מוחלטת. מוחלטת. והיה לי מקרה שבא אליי בן אדם, אומר לי הרב, אשתו הייתה חולה לו עליכם במחלה. מקרה באמת לא נעים, מאוד קשה. והוא אומר לי, אני פיזרתי צדקות. לזה נתתי 1,000 שקל, להוא נתתי 1,000 שקל, להוא נתתי 1,000 שקל. בסוף היא נפטרה. מה עם צדקה תציל ממוות? זאת אומרת שיש לו חוסר בהבנה, או באמונה, יש לו גם בהבנה וגם באמונה, עוד מעט אני אסביר למה יש לו חוסר בהבנה, בעניין של צדקה תציל ממוות. אני מרגיש בכל ליבי שאם חז"ל אומרים לי שצדקה מצילה ממוות, אז היא מצילה ממוות. והכוונה היא ממוות, אפילו שהרופאים אומרים 0% הצלחה, הקדוש ברוך הוא אומר 100% הצלחה. ברור לי כשמש בצהריים. ואם זה לא הצליח, כנראה שלא הצלחתי ולא עשיתי נכון את המתכון. זה כמו שאדם עכשיו מכין מתכון, שקשוקה הכי טעימה בעולם. נתתי לך את המתכון, הגברת התחינה את המתכון, אומרים, זה שקשוקה מגעילה יצא. זה בעל המתכון טעה או הגברת טעתה? סליחה גברת, אבל יכול להיות שהעגבניות שלך היו חמוצות מדי, יכול להיות שהביצים שלך היו קצת מקולקלות, משהו במתכון שלך לא בסדר, כי הגברת שמכינה את השקשוקה בעלת המתכון, מכינה את זה למיליונים. הקדוש ברוך הוא לא טועה. אם הוא כתב לנו צדקה תציל ממוות, ולאו דווקא ממוות, אמרתי, יש הרבה פסוקים שכרגע לא כל כך עולים לי במחשבה, הרבה פסוקים שמדברים חז"ל ונביאים והתורה הקדושה בכוח הצדקה, ואמרתי, זה לא רק צדקה, זה גם חסד שאתה יכול לעשות עם מישהו אחר. כשהצדיק הזה שמע, וזה סיפור אמיתי ואפשר לבדוק אותו, ואני ראיתי מקרים כאלה בחוש, הצדיק הזה שמע שהבת שלו חולה במחלה, אמר צדקה תציל ממוות. אבל הוא הבין את המשמעות, את המשפט הזה, כמו שצריך להבין. הייתה לו דירה בבני ברק ששווה 120,000 דולר. אז היה המון כסף. כמו היום 1,200,000, 1,300,000, אולי קצת יותר. הרב הזה הלך, מכר את הדירה שלו, לקח את ה-120,000 דולר, הלך לרב שח, עליו השלום. אמר לו, רבי, אתה מכיר פה גבאי צדקה נאמנים? אמר לו, כן. נתן לו 3 גבאי צדקה. נאמנים וצדיקים שמחלקים, עושים מלאכתם נאמנה. לקח אותו יהודי את ה-120,000 דולר, נתן 40,000 דולר לאחד, 40,000 דולר לשני, 40,000 דולר לשלישי, ועבר לגור בירושלים בשכירות. הילדה שלו הבריאה בדרך נס, עד היום היא חיה, פשוט מאוד. מה קרה פה?
הוא, כשהילדה שלו חלתה במחלה, הבין שהקדוש ברוך הוא גזר עליו גזרה של קושי. לפעמים נגזר משמיים על יהודי קושי. בחורה לא מתחתנת. אדם אין לו ילדים. אישה בעלה קשה מאוד, מתנהג אליה לא יפה. בעל שמתנהגת אליו, לא, אשתו לא מתנהגת יפה. קושי בעסקים, הוא פותח חנות ולא הולך לו. קושי בבריאות, כל הזמן בתי חולים, בתי חולים, בתי חולים, כל אחד והקושי שלו. הוא הבין שהקושי הזה ניתן להמרה. אפשר לקחת את הקושי הזה ולהפוך אותו מקושי פיזי או קושי של איבוד ילדה חס ושלום, לקחת את הכסף ולאבד כסף, לקחת ולעשות החלפה פשוט. לקחת 120 אלף דולר, אתם יודעים מה זה 120? זה קראו לכם עכשיו בן אדם, יש לו 3-4 ילדים, איזה אומץ צריך בשביל זה. אני הייתי אומר, איזו אמונה צריך בשביל זה. לוקח 100, את כל הבית שלו, שזה בעצם כל הרכוש שלו, כן? 100,200,000 או 1,500,000 שקלים, ובא ונותן את הכל לצדקה, יוצא מהחדר ואין לו כלום, נקי מנכסיו, והולך לחפש דירה בהשכרה. זה קושי גדול מאוד. זה קושי אפילו הייתי אומר קצת מעל הטבע, אבל הוא הבין את משמעות מאמר שלמה המלך עליו השלום, צדקה תציל ממוות. אני חושב שבמילים אחרות הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני יודע באמונה שלמה שאתה הבאת את המחלה, ואני יודע באמונה שלמה שאתה יכול לקחת את המחלה, כי אם היה לו צל של ספק שהקדוש ברוך הוא יכול לקחת את המחלה, הוא לא היה נותן את הכסף. לכל אדם שנמצא בקושי מאוד גדול, יש לו את הדילמה הקשה הזו של אולי הקדוש ברוך הוא לא ירפא אותה. וזו הסיבה שבן אדם לא עושה את מה שאותו רב עשה. הגיע אליי יהודי, עשיר גדול מאוד, יש לו המון כסף. אני מדבר על עושר שלא, אנחנו לא מכירים, עושר של עשרות מיליונים, הוא היה מרוויח 1,000,000-2,000,000 בחודש. משהו מדומיין. וירד וירד וירד, ולא רק שירד מנכסיו, מערכת משפט מס הכנסה עלה עליו, צרות רבות סבבו, ממש. אומר לי הרב, לא מצאתי מנוח לנפשי. כל מקום שהוא פונה, צרה חדשה. ניסיתי להסביר לו, לפשפש במעשים, שזה דבר ראשון, כל אדם, אתה לא בסדר. הדבר הראשון, זה משהו לא יאומן, שאני ממש מנסה למגר את התופעה הזאת. אני קטן מדי בשביל למגר, אבל אולי מי שישמע אותי כן ייקח את זה לתשומת ליבו. התברר שהוא חייב 100,000 דולר לאמא שלו. אמא שלו, אישה אלמנה, הוא חייב לה 100,000 דולר. והוא לא יחזיר לה את הכסף. כבר 20 שנה אמא שלו אומרת לו, אבני, תביא לי את הכסף. זה לא סכום קטן, אבא שלו נתן לו הלוואה של 100,000 דולר, והלך לבית עולמו. האמא, אלמנה, אמר האבא לפני פטירתו, תן לאמא את הכסף. אתה לא החזרת לי, תחזיר לאמא. והוא לא מחזיר לאמא את הכסף כשהיה לו את הכסף להחזיר. והוא בא ואומר, למה הקדוש ברוך הוא מביא עליי איסורים? אמרתי לו, למה שהקדוש ברוך הוא לא יביא עליך איסורים? אתה גורם כזה צער לאישה. ואני מכיר המון אנשים כאלה, אנשי עסקים, הם מאוד קשוחים. מרוב הקשיחות שלהם, הלב שלהם נאטם לצער של אנשים. דוד שלו הוא חייב לו כסף. הוא לא משלם. הבן אדם צריך את הכסף, למה אתה לא משלם לו? הלב שלו נהיה אטום. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, הלב שלך אטום? גם אני יכול להיות אטום. אבל זה כואב הרבה יותר. להתעסק עם הקדוש ברוך הוא זה לא בני אדם. זה הרבה הרבה יותר חמור. אבל הבן אדם הזה באמת, לא הצליח להבין את המסר. אם היה שואל אותי, הייתי הולך לקחת הלוואה, היה הולך לקחת הלוואה של 100,000 דולר, כי היית מבין שבעצם האיסורים שלך באים בגלל שאתה מצייר אישה אלמנה, מה אתה משאיר כזה כסף אצלך? הבן אדם לא מבין. אותו בן אדם שסיפרתי לכם מקודם, שאמר לי שאשתו לא עליכם קיבלה את המחלה, והיא הייתה מסכנה, כן, והלכה מרופא לרופא, ורופא רופא אומר, נתתי צדקות. לא היה נעים לי, כי היא נפטרה כבר, ובכל זאת הוא מגדל שני ילדים. שאלתי אותו, כמה צדקה נתת? הוא אומר, נתתי 1,000 שקל פה, הלכתי לרשבי, ראיתי מישהו, נתתי לו 1,000 שקל, הלכתי, נתתי 1,000 שקל פה. בקיצור, כל הסיפור שהוא נתן 3,000 שקל. אני לא מזלזל ב-3,000 שקל. לא מזלזל בכלל. אבל כשאתה רוצה להמיר כזה קושי,
כמו מחלה כל כך קשה שאמורה לקחת את הבן אדם, 3,000 שקל אולי לבן אדם שאין לו מה לחיות. אתה צריך לתת סכום גדול שיקאב לך באמת, שיהיה לך כאב כמו הכאב שהקדוש ברוך הוא גזר על אותה אישה. אתה לא יכול לתת 20 שקל לצדקה ולהגיד, ריבונו של עולם, צדקה תציל ממוות. אני לא מזלזל ב-20 שקלים. אני האחרון שיזלזל בצדקה, ואני יודע שכל אחד והקשיים שלו. אבל בן אדם צריך להבין, ישנם אנשים, אתה רואה בן אדם שהוא קיבל את הגזרה, קיבל את המחלה, הוא קיבל קושי אחר, הוא נפטר ויש לו בחשבון בנק 200, 300 מיליון או 2 מיליון שקלים. איפה האמונה שלך, צדיק שלי? קח את הכסף, תן אותו לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, ריבונו של עולם, כפרה כסף, תן לי חיים. כפרה כסף, מה זה כסף? כסף בא, כסף הולך. בעיה לקדוש ברוך הוא להזרים 2 מיליון אליך? אנשים שוכחים, בן אדם עליי, בא אליי, ביקש היום ברכה, רוצה לקנות דירה. אמרתי לו, ירצה לנו שתקנה דירה בלי משכנתה. לא כתוב בתור, רצה לקנות דירה עם משכנתה. מה בלי משכנתה? אומר לי, זה נס. אנשים לצערנו הרב קטני אמונה. אמרתי לו, אתה יודע כמה כסף של הקדוש ברוך הוא? אומר לי, כמה? אמרתי לו, כמה מיליארדים יש בסין? כמה אנשים יש? מיליארד איש, ככה שמעתי, בסין. כל אחד יש לו איזה כמה מאות אלפים, 100,000, כמה כסף יש בסין? מיליארדים, טריליארדים, כמה יש בארצות הברית? טריליונים, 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 כמה יש באוסטרליה? עוד מיליארדים, כמה יש רק בבני ברק, מה שנקרא מתחת לבלטות? אוף, ואת ענית על כולנה, יותר מכולם. יש לו הרבה כסף, צדיק שלי, כל הכסף שבעולם שייך לקדוש ברוך הוא. כל הכסף שבעולם ש... בעיה בשבילו ללחוץ על כפתור קטן, לשלוח אליך איזה מעטפה נחמדה? היום גם לא צריך מעטפות. היום זה בחשבון בנק, דיליליליליק, בום, נכנס לך לחשבון. אתה לא צריך לעשות כלום. בן אדם עכשיו שומר לעצמו את הכסף שלו, מתקמצן, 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 אומר הקדוש ברוך הוא שמור, אבל את מה שמגיע לך אתה תקבל. בקיצור, מה שאני רוצה לומר לכם, רבותיי היקרים, מעלת הצדקה היא מעלה גדולה מאוד. ואומר משם הארי הקדוש, כל אדם, כל מצווה שאדם עושה, חקוק לו על המצח את אותה מצווה. וישנם צדיקים שזוכים לראות אותה. זוכים לראות על המצח של האדם. אדם שהוא קדוש, רואה על המצח שלך. היום עשית מצווה כזו וכזו. היום עשית, חס ושלום, עבירה כזו וכזו. אבל יש מצווה אחת, והמצווה הזו לאט לאט נכבט. האור שלה נכבה. יש מצווה אחת שהאור שלה לא קווה. מצוות הצדקה. מצוות הצדקה. למה? בזכותך עכשיו חזר הבית היהודי הזה, אמר לי אשתו, אשתי היקרה, היום יש לנו גבינה לאכול. יש לנו גבינה לאכול. ותאמינו לי, ישנם אנשים שגרים מחוץ לבני ברק או מחוץ למקומות שהם קשיים, הם לא יודעים איזה קושי יש לאנשים. ישנם אנשים שאין להם אוף. אני מכיר פה משפחות, רבותיי היקרים, שאם יש להם את הזכות כנפיים לשבת, שיהיה להם טעם אוף לילדים באוכל. וישנם כאלה. אתה בא, נותן להם עכשיו 200 שקלים. נתת לו 200 שקלים. היהודי הזה, הילדים שלו אכלו את העוף בשבת ואומרים, אבא, תודה רבה. אתה יודע איזה מלאכים מגיעים לשמיים, אומרים לפני הקדוש ברוך הוא, אומרים לו, ריבונו של עולם, הילד הזה אכל עוף בזכותו. 200 שקל, שטר 200 שקל, קנית לו 2, 3, 4 עופות. יושבים משפחה של 10 ילדים או 2 ילדים, או בעל ואשתו אפילו, לא משנה. על כל לגימה ולגימה, על כל טעם וטעם, עין לא ראתה אלוהים זולתך לשער ולתאר את המעלה של עולים לפני הקדוש ברוך הוא, וגם אם אדם נגזר עליו עניות, הקדוש ברוך הוא בזכות העוף שהילד הזה אכל גוזר עליו עשירות. אני דיברתי על איסורים. באים אליי אנשים, אומרים לי, הרב, תגזור עליי שאני אתחתן השנה. כן? הם רוצים גזרות. אני לא גוזר גזרות. אתם יודעים למה אני לא גוזר גזרות? הקדוש ברוך הוא יודע מה עושה, אני אגזור עליו. חונן דל מלווה השם. אני אומר לעצמי, הקדוש ברוך הוא לא צריך כסף. מה הוא צריך כסף? אבל הוא אומר לך, זה כמו שאדם שולח את הבן שלו לישיבה. היו לי מקרים שיש לי מישהו בארצות הברית שככה אני מתארח אצלו, הבן שלו היה פה בישיבה, יש לו הרבה כסף. מרים לי טלפון, אומר לי, תעשה לי טובה, הבן תקוע, שלחתי לו כסף, עדיין לא הגיע, הוא צריך 100 דולר הלוואה. תן לו. בטח שאני אתן. קודם כל, הכרת הטוב אליו, לחבר הזה שמארח אותי וכו'. אבל אני יודע, יש לו כל כך הרבה כסף, הוא לא ייתן 100, הוא ייתן הרבה יותר. אז ודאי שאני אתן לו את ה-100 דולר.
ככה הקדוש ברוך הוא אומר לך, אתה רואה את העני הזה? זה הבן שלי. נתתי לו קצת מכות, אבל זה הבן שלי. לך תעזור לו. לך תעזור לו. וזה כואב לי הלב, תדעו לכם. אני חושב שאנחנו בתור עם, זה עכשיו אני מדבר מרגש קצת, כן? בתור עם לא יכולים להרשות לעצמנו שיהיו ילדים רעבים. על האבא אתה יכול להגיד למה אבא לא הלך לעבוד, ודרך אגב זה גם לא עוזר, הרבה אנשים הלכו לעבוד ואין להם מסכנים. כמה זוגות שהבעל והאישה עובדים? מרוויח הוא 5 ואשתו מרוויחה 4-5 גם כן. לא מספיק להם. 4,000 שקל שכירות, הגנים זה משלם 2,000, זה עוד 1,000 שקל, לא נשאר להם מה לאכול. אנחנו בתור חברה לא יכולים להרשות לעצמנו שיהיו ילדים רעבים. זה לא יאומן. איך אתה יכול להגיד שמשפחה עכשיו יושבת פה, זה משפחה, ואף אחד לא דואג לה? ואתה יודע, השכן שלו, ישנם שכנים צדיקים, באים אליי, כשאנחנו עושים פה חלוקה של אוכל, אומרים לי, הרב, יש לי שכן, הוא בא, סוחב בשבילו. יש אנשים באמת צדיקים שאני מנשק להם את הידיים, שאני קטן לאדם בחסד ובצדקות. אבל תדעו לכם, אחים יקרים, מי שעוזר לדל, מי שעוזר לעני, מי שעוזר לאותו אדם שיושב ועמל בתורה, שמסכן, הוא ויתר על כל תאוות העולם הזה, אנשים חושבים שלהיות אברך, זה מציאה גדולה. הוא ויתר על כל תענוגות העולם, יש פה אברכים שהולכים נעליים של 50 שקל. 50 שקל נעליים. וגם זה הוא הולך עד שזה עם חורים לגמרי לגמרי, עד שכבר אתה יודע, מתחיל גשם, הוא לא יכול, אז הוא כבר משדרג לאיזה נעליים חדשות אחרות. הוא ממש ויתר על כל, ואתה בא ועוזר לו, אתה פשוט עוזר לקדוש ברוך הוא עין בעין. אני חושב, קחו לכם פירמידה, כל קושי שבחיים, כל קושי שבחיים, צדקה פותרת. צדקה עוזרת. היא עוזרת למנוע דברים, כמו שאמרתי על אישה שהיא לא מצליחה להתחתן, גבר שלא מצליח להתחתן, על אדם שאין לו ילדים. עכשיו, זה מעשה הצדקה. וכמו שאמרתי לכם כבר קודם, זה לא רק צדקה בכסף. זה לא רק צדקה בכסף. דוד המלך אמר, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. אך טוב וחסד ירדפוני. שואלים כולם, מה זה ירדפוני? חסד? מי רוצה שירדוף אחריו משהו? מה זה אך טוב וחסד ירדפוני? שמו צדיקים שלי, דבר אמיתי, דבר נכון. אני חוויתי אותו כמה וכמה פעמים. סיפרתי לכם את זה, אני אספר לכם את זה עוד פעם. אני עומד בניסיון יומיומי. לקחת צרות של אחרים אליי הביתה או לא. יומיומי. זוגות שעומדים לפני גירושין, זוגות שעומדים לפני נישואים, ייעוץ בזה, ייעוץ באנשים שפושטים רגל, אנשים, כל צרות מצרות שונות, אנשים עם חולאים, מתקשרים ובאים ודופקים ושואלים. יש לי שתי אפשרויות. להגיד, אני לא יכול. לא יכול. יש לי את המשפחה שלי, יש לי את הקהילה שלי, יש לי את הכולל שלי, יש לי את לימוד התורה שלי. גם ככה, הזקן שלי כבר בגיל יחסית צעיר כבר לבן. אתה רוצה להוסיף לי עוד שערות לבנות? אדם לא אוהב מאמץ. עזוב, תן לי לשבת בשקט. גם בחול המועד זה קרה. חול המועד אמרתי, ריבונו של עולם, מגיע לי חופש. מגיע לי חופש. כולם יוצאים לחופש, למה אני לא מגיע חופש? מגיע לי חופש. אמר לכם את האמת, לא עניתי לטלפונים. רוב הטלפונים לא עונה. לא יכול, מספיק. תבינו אותי, אני בן אדם. אמר לי הקדוש ברוך הוא זה, קיבלתי כזו מכה ברגל, השתבח שמו לעד. יומיים לא יכולתי ללכת על הרגליים. יומיים לא... וזה כל פעם חוזר על עצמו אחד על אחד. כל פעם שאני אומר לעצמי, אני היום לוקח חופש. די, לא יכול יותר. הבת עם חום, זה עם כך, זה עם כך, כואב הגב, כואב הזה. כואב הראש, פתאום צריך לדאוג לזה. אתה בורח מהצרות שהקדוש ברוך הוא מביא לך, שאתה יכול לעזור לאחרים, הקדוש ברוך הוא מביא לך אותם מהדלת האחורית, מביא לך אותם בבית. אתם יודעים כמה זמן לא כאבו לי הרגליים ככה? הייתי בפארק לאומי, אמר לי מישהו, בוא תשחק איתי כדורגל, נתתי שתי בעיטות, שתי הרגליים שלי התפרקו. השתבח שמו, אני כבר כנראה שחקן כדורגל לא יהיה. זעקתי שתי דקות, השכבתי, לא יכולתי על הרגליים. שתי הרגליים, מה זה כאבים, משתבח שמו לעד. אמרתי לו, ריבונו של עולם, אני עונה לכל הטלפונים, רק תביא טלפונים. מה, זה יום-יום, תדעו לכם, זה יום-יום. לפעמים אתה חושב, בוא, עכשיו אפשר לקחת איזו חופשה קטנה, יאללה, אני בורח מכל החבילות. או, סתם דוגמה אני מספר לכם, כן? שימו את השיעור. חבר'ה, מי יכול לסדר קצת את הבית כנסת? איך אתה רואה את כולם? זה... ברוכים.
תמיד יש את השני פריירים האלה, שהם נשארים, טוב, יאללה, אין מה לעשות. אז מה כולם? ראית? ברחנו. הוא אומר לך, הקדוש ברוך הוא, ברחת, אה? אל תתפלא אחרי זה שהשוטר תופס אותך, נותן לך איזה 1,500 שקל דוח. ו-80 איש אחריך, לפניך ואחריך, דיברו בטלפון, לא תפס אף, דווקא עליך התלבש. למה? ברחת. חשבת, אתה מחפש קיצורי דרך. אתה לא רוצה לעזור לאחרים. אתה דואג רק לעצמך. בבקשה, מותק, תדאג רק לעצמך. אויבי איש, אנשי ביתו. נער, ראיתי, גם זה, עוד לא זקנתי. יש בן אדם אגואיסט, הוא חושב שהוא גיבור גדול, הוא מגיע הביתה, אשתו מוציאה לו את הנשמה. שערה, שערה עם פינצטה היא מוציאה לו. אתם יודעים מה זה שערה, שערה עם פינצטה? הגמרא אומרת, מי שיש לו אישה רעה, לא רואה פני גיהנום. עכשיו, בשיעור, לפי זה, אני רואה חיוכים, אני יודע, המצב פה... איזה כאלה, יש אחד הרב, אני אין לי גיהנום, ברוך השם. לפחות הוא מסתכל על הצד החיובי של החיים. יש נשים, משתבח שם, או יש גם בעלים. אבל בגמרא כתוב שככה. למה? תראו, תבדקו בעצמכם, תראו הבן אדם הזה, כל מקום שאפשר להתחמק, אם זה בצדקה, בכסף, אתה יודע מה, אפילו בן אדם, סדר את הספרים. אני לא יודע, אני חי באווירה שלי, כל אחד יש לו את העזרה שלו, זה יכול להיות ועד בית, שומעים פתק בוועד בית, מי מתנדב לסדר את הגינה? בחיים לא תראו אותו מתנדב, אין מצב. שמירה, מתנדב להעביר את הילדים בכביש בבוקר. אתה יודע, להעביר ילדים, שתבר, זה מצווה גדולה. זה הצלת נפשות. לעמוד בבוקר, לשמוע הילדים שלא יעברו מכוניות. עומד, אתה יודע, כל המבוגרים האלה עומדים עם התברור, מורידים שיעברו הילדים. בחיים לא תראה אותו מתנדב. לעולם, רואה ילד רוצה לעבור מעבר חצייה, ממשיך הלאה. תעצור, תעצור, תעזור לילד. לא. כזה אדם, אתם תראו שהקדוש, הוא, איסורים קטנים לא רוצה, הקדוש ברוך הוא מביא אותו בחבילות גדולות. וואה, גדולות, גדולות. למה אתה לא מוכן לתת מעצמך קצת? אדם שרואה שבאים עליו איסורים, יתחיל להביא על עצמו את האיסורים. אני שואל אתכם, מה עדיף? כאב גב או כאבים ברגליים, או לענות לטלפון לכמה לא נודניקים, אנשים טובים שיוברים, אבל עם צרות. 3 שעות אתה בטלפון. זה אומר לך, יש לו את הצרות האלה, זה אומר לך, אין לך את הצרות האלה, זה אומר לך, יש לו את הצרות האלה. 3 שעות, מה עדיף? או כאבי רגליים, תן לי לדבר בטלפון, הרבה יותר קל, נגמר 3 שעות, אני יכול לרוץ. אותו דבר, אתה יכול עכשיו לסדר ספסלים, אתה יכול לעזור בוועד בית, יש פה אישה שתהיה בריאה, מתנדבת לנקות בית הכנסת, כן? אני מקנא בזכויות שלה, כל יום שישי, איש בו זה, כמה ילדים צעירים, באים, מה אתה רואה פה בן אדם? בא עם הגמרא, האם מנקה פה שוטפת, מדלג על המים, הוא לא זה, מדלג על המים, יושב לה באמצע, גם לחלך לה את הספונג'ה. אני לא מזלזל בו, יושב לומד. אתה רואה פה, איך תגיד לה, גברת, אולי פה צריך להרים כיסאות? תעזור לה במשהו. תעזור לה במשהו. מה אתה עושה בזה בעצם? אתה עוזר לה, למי אתה עוזר? לי אתה עוזר? זה הבית שלי? למי אתה עוזר? למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יראה את העזרה, יגיד, בני אהובי, ראית מה זה אך טוב, החסד ירדפוני כל ימי חיי? אתה ביקשת שירדוף אחריך חסד? אני הורדתי מעליך את הדברים הקשים האחרים. יש בן אדם מסכן, חולם חלומות רעים. חולם חלומות רעים, זה גם איסורים. הוא השתבח שמו, אחד בא אליו, אומר לי, הרב, הוא חלם שהוא נפל מקומה 30. כאילו הוא קם באמצע הלילה, פתאום הוא קם, הוא השתבח שמו על המיטה. אומר הרב, זה הוא לא הצליח להירדם, הלב שלו טח, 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 טח. אמרתי לו, זה בסדר, נשמה. כתוב על דוד המלך שלא היה 7 ימים שלא היה לו חלום רע. הקדוש ברוך הוא היה רוצה להעניש אותו, הם מביא לו חלום רע בלילה. חלום זה שטויות, אתה קם בבוקר, השתבח שם, הכל בסדר. עבר. עדיף לחיות במציאות של חלום רע, עדיף חלום רע, ונגמר, אתה קם בבוקר, הכל בסדר. לא צריך להתרגש מזה. אבל בן אדם, תעזור קצת לאחרים. זו נקודה, אני מקווה שהצלחתי להעביר את המסר. קשה לי מאוד להיכנס לפרטים של כל אחד ואחד. אתה בחור ישיבה. בחור ישיבה, כן? אין כזה דבר שאתה לא יכול לעשות משהו למען האחרים. יש ודאי וודאי, אפילו יש ילדים מסכנים, אתה שם לב ילד אחד, יש לו, אין לו גרביים מספיק. אני הייתי בישיבה, הייתי עני. היה לי 2 זוגות, 3 זוגות גרביים אולי. הייתי זוג גרביים אחד שוטף, בלילה, תולה לייבוש, ולובש את השני, כל לילה הייתי שוטף את הגרביים, ככה, שוטף את הגרביים, עד שיום אחד נקראו לי 2 זוגות גרביים.
לקרוא לי שתי זריקות גרביים, זאת אומרת, אין לי, עכשיו אני צריך לבוש גרב, הייתי יושב בלילה, מחבס, לוקח, שם אותה את הגרביים בתוך מגבת, מייבש, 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 כדי שבבוקר יהיה לי גרביים. עד שראה אותי איזה, אחד המדריכים שם, בא אליי, אמר לי, מה אתה כל, כל לילה אני רואה אותך עומד עם, עם המגבת ומייבש את הגרביים. אין לי גרביים, מה אני אעשה? הלך, קנה לי כמה זוגות גרביים, יודעים כמה בירחתי אותו? תור ילד. כמה בירחתי את אותו בן אדם? מה קנה? לא יודע כמה עלה לו הגרביים האלה. אבל זה לא הכסף של הגרביים כמו ההסתכלות של בן אדם. אתה מסתכל על בן אדם. יש פה, יש אנשים באמת מסכנים. לפעמים בא לך בן אדם, וזה משהו שחשוב מאוד. אתה 11 בלילה יושב בבית קצת עם האישה, עם הנח קצת וכו', פתאום מישהו מצלצל לך. מי זה בשעות האלה? פותח את הדלת, צדקה. יש כאלה אומרים, תלך. ואז סוגר לו את הדלת. מה אתה עכשיו באמצע הלילה מפריע לי? יש אחד, מוציא לו, כך. אומר מרן בשולחן ערוך, מי שנתן צדקה בפנים זועפות, איבד את זכותו. איבד את זכותו. כאילו לא נתן צדקה. שמעתם? זה נקרא פנים זועפות. לעומת זאת, מי שאין לו כסף, לפעמים בא לך מישהו, חפש בכיס, אין לך לתת לו. אתה אומר לו, מכילה. השם ייתן לך בנחת, השם ייתן לך פרנסה טובה. אני מקווה שבאחרי ייתן לך בשבילי. אין לי, אני מצטער. אומרת הגמרא, ולבן שיניים מחלב. גדול מי שמלבין שיניים לחברו ממי שמשקהו חלב. הלבנת לו שיניים, חייכת אליו. נתת לו ככה, והוא גם חייך. יותר גדול ממי שמשקהו חלב. זה יש ברך ב-16 ברכות וזה ב-6 ברכות. לפעמים בא לך בן אדם במצוקה, דופק על השולחן, אומר, רבותיי היקרים, כל אחד חותכים לו איזה, אוף, כמה סיפורים שאני שמעתי, בית חולים אני יכול לפתוח. אחד חותכים לו סוכרת, חותכים לו את הידיים, אחד את הרגליים, אחד השתלות, וואי וואי וואי, כמה צרות. אז אתה ניגש אליו, נותן לו כמה שאתה יכול לתת. 5 שקלים, 10 שקלים, 100 שקלים, 200 שקלים. תן לו מילה טובה. תעודד אותו. אתם יודעים איזה בושה לבקש כסף? שלא תעמדו בבושה הזו. יש פעמים, אני פעם הייתי צריך לאסוף כסף, למקרה מאוד קשה. נסעתי לאמריקה לאסוף כסף. התפללתי שהקדוש ברוך הוא יעלים אותי. דפקתי, היה גשום. דפקתי בדלתות של אנשים. מי זה? אמרתי צדקה. לא בבית. ככה ממש. או עד שפתחו לי את הדלת, נתנו לי $5 עם פרצוף של תעוף לי מהעיניים. רציתי פשוט לקבור את עצמי, פפתי, להתעדות. אוי לא אותה בושה, אוי לא אותה כלימה. אבל מה אני אעשה? מה אני אעשה? הייתי חייב לעשות את זה. ודרך אגב, עשיתי את זה והקדוש ברוך הוא הביא לי מקומות אחרים בכפל כפליים. אני אגיד לכם רק בקצרה, אולי קצת לחזק אתכם בנושא של איסורים של בן אדם. היה קרובת משפחה שלי שהייתה צריכה להתחתן, והמצב היה מאוד מאוד קשה. הייתה בושה גדולה. החלטתי שאני לוקח על עצמי לאסוף את הכסף בשבילה. נסעתי, הרבנים שלי הורו לי, סע לחוץ לארץ לנסה לאסוף. אני זוכר, זה היה פרשת לך לך. הלכתי לרב מזוז, אמרתי לו, הרב, מה לעשות? אמר לי, פרשת, לך לך. לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. לקחתי את הדברים שלי, כרטיס טיסה, שבועיים, לעזוב את הילדים, לעזוב את המשפחה, לעזוב את הגמרא, לעזוב את בית המדרש שאני אוהב, לעזוב את כולם וללכת לחוץ לארץ. ללכת ממקום למקום. אנשים רואים אותך, רק רואים צדקה, פתאום אתה רואה אותו, מרקם, נהיה רץ מרתון, תופס את הצד השני, בורח. פתאום אתה נהיה, מה זה בן אדם שכולם בורחים מפניו? איזה בושות, ואוי, איזה בושות, אוי לא, אבל מה? הייתי באותו זמן תפרן. הייתי חי בסחירות. אני זוכר אמא שלי עליה שלום, הייתה אומרת לי, מתי תקנה בית? תקנה בית. אמרתי לה, אמא, לא רק שאין לי בית, יש לי עוד חובות. עד שאני אגיע למצב שאני רק מאוזן, ייקח עוד זמן. אבל עשיתי את המסירות נפש הזאת. אמרתי, הקדוש ברוך הוא מצטער מזה, נחת רוח, הלכתי. שבועיים סבלתי. סבלתי, חזרתי, השתבח שמו, הרגשתי, כל העבירות נמחלו לי, מרוב הבושות שהיו לי. ואז קראו לי ניסים כאלה, תוך כמה חודשים קניתי בית. זה, אני לא רוצה לספר יותר מדי, כי זה נשמע לפעמים אנשים, לא יאמינו לי. בשם, בארצות הברית זה קרה, בן אדם בא, מעטפה. הוא בא, אמר לי, למה את באת?
האמת, זה גם נכון, היו אנשים צדיקים. זה לא יפה שאני אומר דברים רק לא טובים. היו אנשים שהתרגשתי מהחסד שלהם. היה בן אדם שבא אליך, מחבק אותך, מנשק אותך, אומר, בוא איתי למשרד, אני אעזור לך. שומע אותך, מדבר איתך, אומר לך, בוא איתי לארוחת צהריים, קונה לך ארוחת צהריים. זה לא הכסף של ארוחת צהריים, זה החמימות שבלב, שמישהו, אתה יודע, קצת מסתכל עליך. ובאמת הוא שמע אותי, ופתאום מתברר שאני ככה, הוא מכיר אותי, לא הוא מכיר אותי, מישהו אחר מכיר אותי, משיעורים, נתן לי לאותה, מה שאספתי, אומר לי, מה איתך אתה? אמרתי לו, השתבח שמו. אמר לי, מה זה השתבח שמו? אמרתי לו, חי בסחירות, כרגיל, כמו זה. אמר לי, מה, אין לך דירה? אמרתי לו, איזה דירה? יש לי חובות, לא דירה. אמר לי, אל תדאג, אני אעזור לך. בקיצור, אתה לי סכום, תוך כמה חודשים קניתי דירה. תוך כמה חודשים קניתי דירה. מה, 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 מה הסיפור הזה בעצם בא להגיד לכם? לקחתי עליה איסורים שלא, לא שלי. לא הייתי אמור לקחת את זה. אני אמור להתבייש? כזאת בושה גם? אני אמור לעזור את המשפחה שלי? לא. לקחתי על עצמי איסורים של מי, של משהו אחר. אבל את מה שהיה קשה לי באיסורים שבחבילה שלי, הקדוש ברוך הוא הוריד לי. הוריד לי אותה. וברוך השם, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב אף פעם. קשה לך? לכי תעשי משהו של מישהו אחר, תעזרי לאנשים אחרים. בכסף? בכסף. לא, בדברים אחרים. יש בחורה אחת שקשה לה. בחורה עכשיו שהיא מתחזקת עכשיו, היא צריכה עזרה. לפעמים יש בחורה שמגיעה לאיזה בית ספר, לסמינר, למדרשה של בנות, והיא מחפשת איזושהי חברה שתבוא תעודד אותה. ואת אומרת לעצמך, למה שאני אשקיע בזמן? ואת הולכת ומשקיעה בה ונותנת לה וכו'. זה יותר גדול מצדקה וחסד וכל הדברים. את מצילה נפש בישראל. וכל אחד יש לו את זה, תדעו לכם. אין אחד יכול להגיד, אני לא יכול לעזור לאף אחד. כל אדם בעולם יש לו את מעשה הצדקה שלו, מעשה החסד שהוא יכול לעשות, את הקושי שהוא בעצם אומר לקדוש ברוך הוא, אך טוב וחסד ירדפו ני. תן לי ריבונו של עולם לעשות בדברים אחרים. נקודה חשובה נוספת. צדקה זה סגולה, זה לא סגולה, זו הבטחה לעשירות. דיברתי איתכם הרבה על זה. הפסוק במלאכי אומר, בפרק ג', הבאתם המעשר בית האוצר, והיא טרף בביתי, ובחנון הנה בזו, אמר השם צבאות, אם לא אבטח לכם את ארובות השמיים, וארוכתי לכם ברכה עד בלידי. בעברית פשוטה מה זה אומר? אומר הקדוש ברוך הוא, תביאו את המעשר, תביאו את המעשרות שלכם לביתו של הקדוש ברוך הוא, והיא טרף בביתי, טרף למשמשי, אותם אנשים שיושבים בביתי ועמלים בתורה, שיהיה להם מה לאכול, ואומר הקדוש ברוך הוא, תבחנו אותי, אחרי שעשיתם את זה, אם לא אבטח לכם את ארובות השמיים, ואריקותי לכם, נתתי לכם ברכה עד בלי די, שפע אינסופי. והגמרא אומרת שמותר לבחון את הקדוש ברוך הוא בזה, מרן פסק את זה בסימן רשמם זין, בבית יוסף, שמותר לבחון את הקדוש ברוך הוא בצדקה. בכמה וכמה מקומות אמרתי את זה לאנשים, שמותר לבחון את הקדוש ברוך הוא בצדקה. בא אל היהודי, לא אחד, כמה יהודים, אמרו לי, הרב, ניסיתי, זה לא עובד. אני, יש לי תמימות בזה שאני מאמין במה שכתוב. מאוד מאמין במה שאומרים הנביאים, חז"ל, אין לי סטש לספק שזו אמת. וכשבא לי בן אדם ואומר לי, כזה דבר מאוד קשה לי עם זה. אז אמרתי לו, מה זה לא עובד? הוא אומר לי, אני נותן מעשרות כבר כך וכך זמן, כך וכך שנים, וזה לא עובד. אני עדיין במינוס, עדיין בחובות, לא מצליח וכו'. הייתי קצת במבוכה. מה זאת אומרת לא עובד? זה ודאי צריך לעבוד. ואז חקרתי קצת, והבנתי שהוא נותן צדקה, אבל הוא לא נותן אותה למקומות הנכונים, או לאנשים הנכונים. הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, דבר מאוד מאוד חשוב שתכניסו לכם אותו טוב טוב למחשבה. ירמיה הנביא, בני הענתות, ירמיה הנביא בא מענתות, מקום בשם ענתות, הוא היה כהן, והם מאוד ציערו אותו, הם רצו להרוג אותו. והוא קילל אותם. למה קילל אותם? זה לא הזמן כרגע לדון בדבר, אבל הוא קילל את בני הענתות לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לה הקדוש ברוך הוא כך, ריבונו של עולם, יהי רצון מלפניך, שגם כשיכבשו את יצרם בני הענתות לתת כבר צדקה, תעזור שתכשילם בעניים שאינם מעוגנים
שלא תהיה להם מצוות צדקה. מה בעצם הוא אמר? ריבונו של עולם, גם כשהם יעבדו על יצר הרע שלהם ויחליטו שהם רוצים לתת צדקה, תסדר להם איזשהו עני שהוא לא מעוגן, איזה רמאי אחד, שהוא ייקח את הצדקה על מנת שלא יקיימו מצוות צדקה. למדנו מפה, אחים יקרים, אדם יכול לתת כל חודש, כל שבוע, 1,000 שקל לצדקה, בשמיים נרשם לו 0, ושום זכויות הוא לא קיים. אולי רצון טוב נרשם לו. כן. הרצון נרשם לו. זה נכון. אבל הצדקה לא. אני יודע שזה דבר, מה שאני אומר עכשיו זה דבר קצת קשה להבין. אבל זה לא אני אומר מליבי. ככה הגמרא אומרת. וככה נפסקה ההלכה. ישנם אנשים מזלזלים בכספי הצדקה שלהם. מה זה נקרא מזלזלים בכספי הצדקה? הם מחלקים צדקה חופשי חופשי. וצריך לדעת שהרבה פעמים ישנם רמאים, לצערנו הרב. ישנם אנשים שאין להם שום קשר בין מה שהם מבקשים לבין מה שהם נותנים. ואני מכיר לצערי הרב הרבה כאלה, ואפילו שמפרסמים בכל מיני מקומות. אם זה ברדיו, אם זה בעיתונות, אם זה בשלטי חוצות, בתיבות הדואר, שולחים לך מכתבים, אומרים לך, תודה רבה, עזרת לנו, ובגללך עכשיו 3 ילדים חולי סרטן קיבלו, לא דובים ולא יער, לא ילדים ולא חולי סרטן. לא אוכל ולא לא ילדים ולא שום דבר. פשוט לוקחים הכל לכיסם. ורבותיי יקרים, בן אדם יכול לתת צדקה שנים על גבי שנים, והוא לא קיים בזה שום מצווה. עכשיו תגידו לי, מה הוא אשם בזה? מה הוא אשם? הרי הוא נתן צדקה. מסכן, מה הוא יכול לעשות? הוא רצה לתת, נתן, עשה את מעשה הצדקה. אני שואל אתכם, רבותיי יקרים, אם הייתי בא אליכם עכשיו ואומר לכם, יש לי השקעה בקוסטריקה. יש לי בשבילכם השקעה בקוסטריקה. יש לי איזה קרקע שם, מול הים. כל אחד ייתן 100 שקל בחודש, בעוד 10 שנים יהיה לכם קרקע מול הים בקוסטריקה. מישהו פה היה קונה עכשיו ככה על סמך המילה שלי? אם כן, אז אתם צריכים בדיקה. מה, אתה נורמלי? אתה קונה קרקע בקוסטריקה בלי לדעת מי זה, איפה זה קוסטריקה בכלל? גם אני לא יודע. ויש לך עורך דין, משהו, טאבו? אתה יודע איפה הקרקע הזאת? תראה לי טאבו, תראה לי מי זה ממשלת קוסטריקה, מי אחראי שם על הטאבו. הישראלים יודעים, משתבח שמו, תראה לי טוב וטאבו ו... אף אחד בעולם לא היה משקיע השקעה של 100 שקל בחודש אם לא היית יודע איפה אתה משקיע. אז למה כשאני בא אליך, אני אומר לך, תן לי צדקה, אתה אומר, יאללה, קח חופשי חופשי. אולי אני משקר עליך, אולי המקום הוא אוב הפרח, אין שם כלום, אולי באמת הוא לא עוזר לאנשים, אולי גם בן אדם הזה הוא עשיר בכלל. יש בן אדם, אני ראיתי אותו פעם פה, אוסף צדקות, באזור הזה, בעיניים, עם מקל סבא, הולך ככה מקל סבא, פתאום אני שומע צרחות מזה, אני רואה אותו פתאום רץ, כמעט מרביץ מכות למישהו. וואי, איזה נס, הוא לא צריך מקל סבא. מה קרה? סגרו לו את הרכב, הוא רוצה לצאת, סיים יום עבודה, עשה את הקופה שלו, רוצה לצאת. על המזל שלו, על מה זה, איזה אוטו? אוטו חדש, השתבח שמו לעד, לא מקל ולא סבא ולא שום דבר. הוא שם כאלה משקפיים, לוקח את המקל סבא, הולך לעבודה. אחרי זה נכנס עם ההזעקה, צ'יק צ'יק, פותח את הרכב החדש, נכנס לרכב החדש. רק מזלו הרע, כל אלו שראו אותו, הבינו שהוא שקרן. סגרו לו, הוא לא יכול לצאת מהחנייה, אז הוא התחיל לצעוק. ויש אנשים, באים, נותנים לו, והם חושבים, הולכים לישון בלילה, אומרים, איזה, תודה, איך אני עזרתי למישהו? איזה זכות יש לי? אומר הקדוש ברוך הוא, נשמה, אין לך לא זכות ולא כלום. לא בגלל שהוא רע. הלב שלו טוב, אבל צריך לדעת איפה לתת. לכן, רבותיי יקרים, בזה אני רוצה לסיים את הנקודה הזו של הצדקה. צדקה חשובה מאוד, עוזרת בכל דבר, תראו את זה, אתם רוצים אפילו להצליח במבחן. יש לך מבחן קשה? שים כסף לפני. שים צדקה, 100 שקל, 50 שקל, כמה שאתה יכול. אפילו שקל. תגיד לו, ריבונו של עולם, זה מה שיש לי. קח ריבונו של עולם, קח את זה מתנה ממני, תן לי אצלך במבחן. עברת טסט, אתה הולך לעבור טסט עכשיו. תשכנע את הקדוש ברוך הוא, תן לו משהו, תן לו, תשפר אותו, הקדוש ברוך הוא יחזיר לך. יחזיר לך את זה בדברים שטוב לך. אבל תמיד לבדוק. אישהו בא אליך, מבקש לך שקל, 2, עכשיו לא תעשה עליו חקירה, לא על זה אני מדבר. אמרתי לך עכשיו, לעשות עליו חקירה, תביא לי מסך תעודת זהות, איפה אתה גר, כמה ילדים. תן לו כמה שקלים, לא על זה אני מדבר. אני מדבר על אדם שחותם הוראות קבע, אדם שנותן סכומים גדולים. סיפר לי בן אדם, היינו בבית חולים, אמא שלי הייתה בבית חולים, אז הוא גם אמא שלו הייתה בבית חולים.
סיפר לי יום אחד, אומר לי, היום משתבח שמו, אתה יודע מה, איזה הרגשה טובה. לא, בן אדם לא שומר תורה מצוות. הוא אומר, הוא בא לכספומט להוציא כסף, הוא רואה איזה מישהו יושב שם ככה, בוכה. הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר, אמא שלו צריכה לעבור איזה ניתוח מסובך, ואין לה כסף, הרופאים רוצים 5,000 שקל. הבן אדם שמע את זה, גם אמא שלו בבית חולים, עשה חשבון, אמר, נפתח לו הלב, אמר לו, מה הבעיה? הוציא לו במקום 5,000 שקל. הוא אדם עשיר, יש לו ויזה, השתבח שמו, משהו מיוחד, הוציא לו 5,000 שקל. היה מבסוט. לא רציתי... זה נשמע לי מוזר. מה זה פה 5,000 שקל? ואיזה ניתוח עולה 5,000 שקל? בדרך כלל גם ניתוח רגיל פה בבית חולים, זה בית חולים ממשלתי, זה בחינם. זה מוזר. אמרתי לו, יישר כוח, חזק וברוך, כל הכבוד. באמת, שימחתי אותו. למחרת, יצאנו לאותו מקום, ישבנו, ואלי, אל תשאל. רק למחרת, הבנתי, בונה. הוא אמר לי, איזה מחלקה? אמרתי, אני רוצה לראות את המחלקה, איפה אמא שלו, מה הסיפור? נתתי 5,000 שקל. בסוף מתברר, לא מחלקה ולא ניתוח, בסוף הבן אדם ישב עליו. הוא יודע שבבית חולים הלב של בני אדם פתוח. כל אחד במסכן והצרה שלו. בא, חיכה מה שנקרא לדג השמן. איפה הדג השמן מסתובב? ליד הכספומט, איפה יש הכסף? ישב, חיכה לו, נתן לו את העקיצה שלו, לקח לו את 5,000 שקל, וברח. זה בן אדם טוב, אבל לא חכם. בצדקה צריך להיות חכם. אדם נותן סכום, רוצה לתת למשל מעשרות, או לא הספקתי עוד לדבר על המעשרות, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. 10% לפחות לתת לקדוש ברוך הוא, קיבלת 10,000, תן לו את ה-1,000 שלו. יש כאלה מהדרין ב-2,000, בחומש, עין יפה אומר שולחן ארוך, זה 20% לתת, וזו ההבטחה של העשירות. כשאתה נותן, תבדוק לאן אתה נותן. שהלב שלך יהיה פתוח, אבל גם המוח יהיה פתוח. יהי רצון שבעזרת השם, תמיד תמיד נהיה מהנותנים ולא מהמקבלים. שנוכל לעזור, נעזור לאחרים, שנגיד לריבונו שלם, תהיה צינור, שאני אהיה צינור טוב, שנוכל לעזור לבנים האהובים שלך, אמן ואמן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.